אני מזמין את אסף תמרי להרצאה שנקראת הפרספקטיבה של צפת על מיקומה של צפת כמרכז וכפריפריה. אסף הוא תלמיד המחלקה למחשבת ישראל על שם גולדשטיין גורן באוניברסיטת באר שבע, בן גוריון. שם הוא משלים בימים אלה, תזכרו שהוא אמר את זה, את עבודת הדוקטורט שלו על שיח הגוף בקבלת הארי בהנחיית פרופסור בועז הוס. אסף, בבקשה. מה שנקרא, בעזרת השם בלי נדר, כן? טוב, אז שלום לכולם. אני קודם כל רוצה להודות לחיה, כי זה נחמד לראות כמה אנחנו לכאורה במקומות, מדברים על מקומות שונים ובעצם על אותו מקום ובאותן סוגיות, אז אני מקווה שזה ימשיך את ההרצאה שלה, וגם מכיוון שאני רוצה להתנצל מראש, ההרצאה טיפה תיאורטית, זאת מנסה להסתכל קצת במבט מכליל ולכן קצת גס אולי על כמה תופעות. אז לכן אני רוצה לפתוח בציטוט אולי טיפה ארוך מתוך מאמר רב פתוס שהקדיש לצפת לא אחר, מאחד מנשיאי לשעבר של המדינה, זלמן שזר, מאמר שגם העסיק אותנו בכמה מהפגישות של הקבוצה. במאמר שלו צופייך צפת, שזר מסרטט את דמותה של העיר בעת פריחתה במאה ה-16, ובראש בראשונה דרך הדמויות של מרן רבי יוסף קארו ושל רבי יצחק לורי הארי הקדוש, בניסיון לפענח, ואני מצטט אותו, סגולה זו של קומץ אנשי מעלה, נטולי כל שלטון וכל הגמוניה, להשתלט השתלטות רוחנית על אומה פזורה ושסועה. ושזר כותב, היה האויב שהדריך את מנוחתו של רבי יוסף קארו ואשר נגדו הסתער למלחמת מגן, השמד העורב ליהודים בגלויות. והיה האויב שהדריך את מנוחתו של רבי יצחק לוריה ואשר נגדו אסר הוא את מלחמת הקודש, הגלות עצמה. מי שתרמה צפת המחודשת את תרומתה ההיסטורית לקיום המשימה הראשונה של ייחוד האומה על ידי מפעלו של רי קארו, שיושב פה לצידי, נתמכרה כולה למילוי המשימה השנייה של גאולת האומה על ידי מפעלם של רבי יצחק לוריה ותלמידיו בחקל תפוחים. ושזר ממשיך, המעלומה הכבדה שהונחתה על צופי צפת ועל כל מצפי הישועה אשר בתפוצות ישראל עם הסתלקותו הפתאומית של רבי יצחק לוריה בעודו בדמי ימיו, אין לנו עליה כל תעודה מפורשת ומאומתת, אבל אין צורך בדמיון מופרז כדי שנתאר לנו את הזעזוע הנפשי והעצום ואת הרגשת ההתייתמות המוחלטת. ועכשיו זה העניין שמעסיק אותי. אולם, ממרכזיותה של צפת בעיני כל הצופים אליה בגלויות לא נגרע על ידי כך ולא כלום. להפך, במידה ידועה הפכה להם מרכזיות זו הכרח חיוני עוד יותר. ועל זה אני רוצה לדבר. אז על רבי יוסף קארו, אנחנו נשמע עוד רגע מפי המלומד של תרצה, ואני אתמקד כאן בארי שבו אני עוסק. אבל עיקר העניין שלי בדברים שאני אציג פה, הוא בעצם ההצבה של צפת בתור מרכז. אני רוצה לחשוב כאן כמה מחשבות בכל רם, על ההשלכות שהיו ועדיין יש, אגב מה שנונו אמר קודם, למרכזיותה של צפת בעיני כל הצופים אליה, כדברי שזר. זאת אומרת, על הראייה של צפת ושל המשמעות ההיסטורית והעכשווית שלה. יותר מזה, בעבודה של הקבוצה בשנים האחרונות, צפת הופיע פעם אחר פעם כצומת משמעותי ביותר, כמעט כנקודת מוצא לכינונה של המסורת היהודית במזרח. כן, זה אחד מהמניפסטים של הקבוצה באחת השנים הקודמות. זאת אומרת, במילים אחרות, לניסיון שלנו לתהות מה עשויה להיות פרספקטיבה יהודית מזרחית, כמו הכותרת של הכנס. ובהקשר של ניסיון כזה, השאלה על המרכז עולה ביתר סט. למה? מכיוון שכשאנחנו לוקחים בחשבון, זאת נגיד את זה אחרת, בעיקר מרגע שאנחנו לוקחים בחשבון ברצינות את הטענה שהמבט על המזרח, כן? זאת אומרת, עצם הדיבור על המזרח או על מזרח, תמיד כרוך בשיח אוריינטליסטי, בשיח החילון, אפילו במובן המאוד פשוט של המבט ממערב שמבנה את המזרח, כן? מבט של אוריינטציה, מי נמצא איפה, מי שייך לאן. מבטו האמביוולנטי של החדש והמתקדם, המתבונן על הישן, ומתקדם באמצעותו וביחס אליו. מבט שכמו שמזהירים אותנו נונו וקרלו גינסבורג בעקבות סעיד שהוזכר פה, לא בטוח בכלל שניתן לנתק את עצם העיסוק ההיסטוריוגרפי ממנו, כן? כשכולנו במובן עמוק לא באמת יכולים להיות מחוץ או מעבר לשיח החילוני, כן? מבחינה דיסציפלינרית קודם כל. אבל זהו גם בפשטות, כן? המבט הזה, מבט מן המרכז, מחשבה מן המרכז. ולכן הניסיון לדמיין פרספקטיבה יהודית מזרחית דרך צפת חייב להתייחס גם לשאלה על המרכז. המרכזיות ששמענו רק לפני רגע את שזר מגדיר בתור הכרח חיוני עבור צופיה של צפת, מצפי הישועה שמביטים בה. אז בזמן הקצר שיש לי,
אני גם אנסה להיות טיפה פחות מופשט, אבל גם להעיר שתי הערות. הראשונה, על ההקשר של המיקום של צפת בתור מרכז. דרך השאלה, שאולי נשמע קצת מוזרה, איפה נמצאת צפת? שנובעת מן הקביעה לא פחות מוזרה, שצפת היא עיר באיטליה. לא שלי. הערה השנייה תלך בדיוק בכיוון ההפוך, ואני אנסה להציע קצת מה קורה כשמערערים מעט על התפיסה של צפת בתור מרכז, ורואים באיזה מובנים היא גם פריפריה, בעיקר בכל הנוגע לאופן שבו נוצר הידע הקבלי במקרה שאני מדבר בו במסגרת שלה. אז נשוב רגע לצפת, העיר הקטנה בגליל העליון, ש-40 שנה לאחר גירוש ספרד הפכה, אם לצטט הפעם את גרשום שולם, למרכז של התנועה הקבלית החדשה, שם נוסחו העקרונות המיוחדים לה, ובה החלה התפשטותה המנצחת בעולם היהודי. כפי ששולם עצמו מדגיש, גם אם לא פעם בהפרזה מגמתית מסוימת, בהקשר של מדעי היהדות, הראייה של צפת כמרכז רוחני, זאת אומרת ההבניה המחקרית שלה כמרכז בה הידיעה, רחוקה הייתה מלהיות ברורה מאליה. בגלל שחלוצי חוכמת ישראל, זאת אומרת מדעי היהדות של המאה ה-19, ראו בתוצרים של צפת קודם כל מקור למבוכה. כן? שולם מסביר, כל קורא יכול למצוא בנקל בספרות ההיסטורית שלנו את הקביעה עד מה פגע יצחק לוריה ביהדות. אבל כלל אין זה קל כל כך לגלות מה הייתה בעצם מחשבתו של לוריה. את הצוותה מחדש כמרכז מנצח, כן, כמו שראינו אצל שזר, כל העיניים נשואות אליו, כל העיניים של האומה נשואות אליו, זאת אומרת, כתופעה שזוכה להערכה חיובית, ככוח היסטורי ויטלי, אנחנו צריכים להבין בהכרח אצל שולם וגם אצל שזר בהקשר הציוני. כן, כידוע, העניין של שולם בקבלה היה קשור באופן עמוק בניסיון לגבש מסגרת חיונית, תרתי משמע, לתחייה הלאומית היהודית. כן, ואם לצטט היסטוריון בשם אמנון רז קרקוצקין בדוקטורט שלו, אז ההיסטוריה של הזרם המיסטי, ההיסטוריה הסמויה, הפכה אצל שלום להיסטוריה היהודית האמיתית, היסטוריה שהחייתה היא התנאי לתחייה לאומית רוחנית כפי שראה אותה. עכשיו צריך להעיר פה כמובן שבשביל רוב רובה של הציונות החילונית, צפת עיר המקובלים עוררה עניין מועט וזכתה להתעלמות ששמורה לכל מה ששייך לעבר הגלותי שממנו יש להשתחרר. אבל לענייננו, כדי שנוכל להגיע לשאלה המוזרה איפה צפת, המהלך המחקרי שמקם את צפת כמרכז של התנועה הקבלית החדשה, כלל גם מה שנוכל לכנות דיסאוריינטציה מסוימת שלה. ראשית, וזה המוכר יותר, הניתוק של ההיבט הקבלי מן ההיבט ההלכתי של צפת. כן? הניחוס מחדש של צפת יצריך בשביל שולם בעיקר הפרדה מסוימת שלה מן העיסוק בחוק. שנתפס בניגוד לקבלה החתרנית והחיה כיסוד שמרני, מנוון, שלא מתיישב עם פרויקט התחייה הרוחני-לאומי. אבל לזה צריך להוסיף גם את ההפיכה של טראומת הגירוש, גירוש ספרד, להקשר שדרכו צפת נקראת. ומתוך כך, באופן כמעט לא מודע, ניתוק מסוים של צפת מן המקום שבו היא נמצאת. זאת אומרת, מן הקונטקסט של עליית האימפריה האופמנית והתהוות המרכזים היהודיים החדשים במזרח אגן הים התיכון, כן? מתוך מרפגש מאוד מורכב בין שטף גולים עצום מכל מיני מקומות ל... מגוון מאוד גדול של קהילות מקומיות, קהילות יהודיות מקומיות. עכשיו אני כמובן לא רומז שהחוקרים, כולל שולם עצמו, התעלמו מההקשרים האלה, ובטח שאני לא יכול לעשות את זה כשברכה יושבת פה, שהתרומה שלה למחקר של ההקשרים האלה היא עצומה. אבל באופן כללי, כשמדברים על התמונה של צפת, כמו שלמדים אותה במבוא לקבלה, כן, הם נותרו שוליים מאוד בעיצוב של מה שאולי נוכל לקרוא לו המיתוס של צפת, המשמעות שלה. אז נוכל אולי לומר שגם אם המיקום של צפת בארץ ישראל, ובעיקר ליד קבר רשב"י מאוד הודגשו, צפת גם עברה בהקשר של מחקר הקבלה מידה של דטריטוריאליזציה, איזה מין מרכז קבלי מרחף כמעט שעומד בפני עצמו, אולי יחד עם קברי הצדיקים שמסביבו. צפת. בהקשר הזה אולי מתחילה להתבהר השאלה איפה צפת, ואנחנו יכולים לפנות לקביעה שעליה חוזר משה אידל פעם אחר פעם בשנים האחרונות, שצפת היא עיר באיטליה. למעשה, המקור של האמירה הזאת הוא דווקא בניסיון של אידל להשיב לצפת הקשר. בשביל אידל זאת קודם כל הטענה, שהיא מאוד חשובה, על מידת ההשפעה של יהודים מאיטליה ושל ההתרחשות התרבותית באיטליה על התגבשות הקבלה הצפתית, ולא פחות חשוב מזה על ההתקבלות שלה, על העיבוד שלה, על ההפצה שלה. אבל האמירה המעט פרובוקטיבית הזאת שהוא חוזר עליה, בעיקר בעל פה, הפכה למסמן של קריאה של המרכז הצפתי הזה בהקשרו של הרנסנס האיטלקי בעיקר. זאת אומרת, דווקא בשעה שמנסים להחזיר לצפת הקשר היסטורי מדויק יותר, היא עוברת כבמתי קסם לאיטליה, נקראת ממערב.
ודוגמה נוספת, ורוני ויינשטיין יושב פה, היא בספר שלו, כן, על קבלת הארי, שבהצלחה לא מועטה, מצליח לקרוא את צפת דרך ההקשרים של הקונטררפורמציה ושל המדע האירופי החדש, כן, המדע האירופי, איפשהו בין איטליה לספרד, כן, יש לו שם פרק, נכון, על צפת בתור עיר ספרדית, לדוגמה. עכשיו, להדגיש, כן, בשני המקרים האלה, שהם אגב שונים אחד מראו, אבל שניהם פרדיגמטיים, צריך קודם כל לברך על עצם המאמץ הגדול, לחלץ את צפת ממעמדה המרחף, כן, כשהתורות הקבליות, כמו שהיה בהרבה מחקרים במדעי היהדות, או בהקשר של מחקר הקבלה, נדונות בפרספקטיבה הזו של המרכז נעדר המקום, כן, זאת אומרת, ההיסטוריה היחידה הרלוונטית זה טראומת הגירוש. וההקשרים שאידל וויינשטיין מציעים הם קריטיים ללא שום ספק להבנה שלה. אבל גם אי אפשר שלא לתהות, ושוב, כאן אני עושה קצת קריקטורה, מה עלה בגורלו של ההקשר המיידי, המוסלמי, האוסמני והיהודי-אוסמני, וגם איך צפת פרחה ככה אל המערב והופקעה מן המזרח בכזו קלות, עיר באיטליה או לכל היותר בספרד. עכשיו נחזור לעניין שלנו. סליחה. אני בטח לא טוען כאן שצריך להתכחש להקשרים המערביים האלה של צפת, ככל שאגב איטליה צריכה בכלל להידון בתור מקום במערב. צפת אכן רוויה בספרד ובאיטליה ובשפע הקשרים. הטעות הכי גדולה שאנחנו יכולים לעשות מבחינה היסטורית, זה לעשות עכשיו לצפת ריאוריינטציה, זאת אומרת להשיב אותה למעמדה הראוי לה כמרכז של המזרח אל מול המערב. מהלך כזה אני רוצה להציע ייפול לתוך הסד שהוא אינרנטי למחשבה דרך המרכז. אז איך הסתכלות מקרוב על צפת מאפשרת לראות אותה מעבר למרכז? כיוון מחשבה היסטורי אחד, שלאידל יש חלק לא מבוטל בו, הערעור הן על ההתפשטות המנצחת של קבלת הארי, כן? זאת שכובשת בין רגע את כלל שלומי אמוני ישראל, והן על הבלעדיות של צפת כמרכז הקבלי המשמעותי היחיד בתקופה, כן? ולא ניכנס לפרטים. אבל אני רוצה להציע דווקא כיוון אחר שנראה לי פורה, ושקשור דווקא בצפת עצמה, ובצורך לראות אותה בתוך המארג היהודי-אוסמני שבו היא מצויה. ואני מתכוון ליחסים בין צפת ובין אחיותיה למרחב, כן, הקהילות היהודיות בערי האימפריה האוסמנית שלאחר הגירוש, ובעיקר סלוניקי. קהילות שחוו ממש באותו זמן של הפריחה הצפתית, ובנסיבות דומות, תסיסה רוחנית ואינטלקטואלית רחבת היקף, שבוודאי לא הוגבלה לעיסוק בקבלה. אבל בשביל זה אנחנו צריכים רגע לשוב לצפת. בשביל שולם והממשיכים שלו, החשיבות והחיוניות של קבלת הארי היו קשורות בקשר בלתי ניתן לניתוק לקריאה שלה כשיאו של המיתוס היהודי. כן, הצורה הנחרצת והנהדרה ביותר שלו, כן, הניצחון הגדול של המחשבה האנתרופומורפית. בשביל שולם צריך להבין, המיתוס הוא המעיין שממנו נובעות החיוניות הדתית החתרנית שראינו קודם את החשיבות שלה לגביו. אבל כמו שמלמד אותנו טלל אסד, המיתוס הוא גם אחת הקטגוריות המובהקות ביותר של השיח החילוני ושל הדיכוטומיות שבבסיסו. ובראש ובראשונה, הניגודים הבינאריים בין אמונה וידע מדעי בעל תוקף, בין תבונה ודמיון, בין היסטוריה ובדיון. והוא גם משקף בצורה מאוד טובה את האמביוולנטיות שכבר הזכרתי. המיתוס הוא אמנם ניגודו של המדעי והמתקדם, אבל בהתאם למסורת הרומנטית, נודע לו גם תפקיד מרכזי בהתגבשות של המעמד החדש של הדמיון ושל הבדיון, בתור מרחבים של אמת סובייקטיבית רבת חשיבות. ובזה הוא גם משתלב בשיח, היטב גם בשיח האוריינטליסטי, כן? למזרח יש ידע חיוני, אבל רק המערב תמיד יודע להבין אותו ולהשתמש בו. והנה, על רקע זה, קריאת קבלת הארי כמיתוס טהור, כן, מעוררת קושי. כל עיון בכתבים שלה חושף קורפוס ידע שכתוב באופן כמו מדעי, כן, זה המקסימום שנותנים לו במחקר. כן, הוא יבש וטכני, עמוס בפרטים ובפרטי פרטים, מבנים ומבני מבנים, ז'רגון אידיוסינקרטי שבו, כמו שיהודה ליבס אומר, המציאות היא מכונה אחת מרובת פרטים. ואני רוצה לקשור את הקושי הזה לעוד סוגיה שקשורה בקבלת הארי. רבי חיים ויטל, בחיר תלמידיו רחו, כן? את בחיר תלמידיו של הארי, והאדם שאחראי יותר מכל אחד אחר לניסוח של הקורפוס הטקסטואלי שאנחנו קוראים לו היום קבלת הארי, עסק גם בכתיבה מדעית מסוגים שונים. הוא כתב ספר אסטרונומיה וגם ספר מרשמים אקלקטי מלא בידע רפואי, כימי, טכנולוגי ומגי, שממנו גם עולה בבירור כי הוא עצמו עסק באופן פעיל וממושך ברפואה. במחקר הקבלה, אולי לא תופתעו לשמוע, עיסוקים אלו של רחו זכו להתעלמות גורפת. אם כבר הוזכרו, אז רק על רקע התבטאותו החשובה של רחו על התוכחה שהפנה כלפיו הארי, על עוון ביטול זמן שביטלתי בחוכמת אלכימיה.
עכשיו, חלק ניכר מהעבודה שלי הוקדש בדיוק לניסיון לבחון מחדש את היחסים בין דוקטור חיים ומיסטר ויטל, כן? זאת אומרת, לקשר בין הרופא למקובל. ובצורה יותר מדויקת, ניסיתי לבחון את הנוכחות של שיחים מדעיים, בראש ובראשונה שיח הרפואי, בקבלת הארי, ואת המשמעות של הנוכחות הזאת להבנה של הקבלה הזאת. ולכן גם נדרשתי למיקום של רחו בתור רופא ומדען חובב בהקשר שלו. זאת אומרת, לא כקוריוז מנותק בעיר המקובלים, אלא מתוך ההקשר של דמויות מסוגו במרחב היהודי-אוסמני. כבר הזכרתי את התסיסה הרוחנית והאינטלקטואלית רחבת ההיקף שהפיינה את הקהילות היהודיות במרחב הזה לאחר הגירוש. כפי שהראו יוסי אקר ואחרים, אף כי במרכז של התסיסה הזאת עמדה כתיבה פרשנית דרשנית, העיסוק במדעים ובפילוסופיה רווח בקרב השכבה המשכילה, וכבר מסוף המאה ה-15 אנחנו מוצאים מרכזים של חכמים שעוסקים בתחומי הידע האלה בערים המרכזיות של האימפריה, איסטנבול וסלוניקי לדוגמה. ובעקבות אליעזר גוטווירד אפשר להוסיף כי במחצית השנייה של המאה ה-16, ממש באותן שנים שרחו מתעצב, אנחנו מוצאים בקרב האליטה הזאת דגמים של סקרנות וצמא לידע ובעיקר לחידושים בתחומים שונים, ויחד איתם גם עניין רחב ונגישות לטרמינולוגיה ולז'רגון של התחומים האלה, מאסטרונומיה ומתמטיקה ועד לרפואה ובוטניקה. ואגב, הרפואה והרופאים הם כמובן ציר מרכזי או סוכנים מרכזיים לתיווך של הידע הזה. עכשיו, זה תהיה טעות למנות בפשטות את רחו, התוצר המובהק של צפת, עם החוגים האינטלקטואליים האלה, כמו אלה שבעלו בסלוניקי, כן? הקוסמופוליטים והרנסנסים. אבל גם אי אפשר להתעלם מהסימנים שלהם ושל הלכי הרוח שלהם על הכתיבה שלו ועל האישיות שלו. כן? גם בתחומי העניין שהחיבורים שלו חושפים, בגיוון שלהם, בפסינציה שלו מז'רגון ומטרמינולוגיה מדעית, כן? גם בכתיבה המדעית שלו וגם בכתיבה הקבלית, וגם בעדכניות, אולי נוכל אפילו להגיד אופנתיות, של הנושאים המדעיים שבהם הוא עוסק. ולבסוף, כמי שחותם הסקרנות האינטלקטואלית ניכר בו היטב. אז איך אנחנו הולכים להבין דמות כמו של רחו בעיר המקובלים? ובעיקר לאור מה שראינו על הנזיפה הזאת שהוא מקבל מהארי על ללמוד חוכמות חיצוניות. הסוגיה של היחס בצפת למדעים ולפילוסופיה היא מורכבת, וגם צריך לקשור אותה כמובן לשיח הרבה יותר רחב של אמביוולנטיות כלפי התחומים האלה במחשבה היהודית. אבל אפשר בהחלט לומר כי בד בבד עם כמה התבטאויות חריפות מאוד של אחדים מגדוליה של צפת ביחס לחוכמות האלה, בעיקר הפילוסופיה, אנחנו צריכים מאוד להיזהר מלהסיק שלשיח המדעי לא נודע מקום בצפת. גם אם נניח שהכתיבה המדעית של רחו יוצא מן הכלל שמעיד על הכלל, וכתיבה של חיבורים כאלה היא נדירה בצפת, אין כל ספק שהיכרות כזו או אחרת עם רעיונות מדעיים הייתה נדירה הרבה פחות, וגם הערכה שלהם רחוקה מלהיות שלילית בפשטות. לא פעם הדגש הוא על היררכיית ידע, על עליונות הידע הקבלי, ולא פעם החוכמות השונות נתפסות כעשויות לסייע בהבנת החוכמה האלוהית והנימה כלפיהן היא חיובית. זאת אמביוולנטיות, שוליות, אבל בפירוש נוכחות. נחזור להאקר שבמאמר על תולדות לימוד הקבלה בסלוניקי, הוא עמד על המעמד השולי, כן? בעל הפרופיל הנמוך יחסית של הקבלה בסלוניקי, בעוד שצפת עומדת בפריחתה כעיר המקובלים. כן? המקובלים נעו לצפת, ובמקביל המרכזים של הקהילה, של הקהילות של האימפריה מתרוקנים מן המקובלים הבולטים, ורישומם של הנותרים אינו רב בספרות הידועה לנו כיום. עכשיו, אולי האקר מגזים מעט בתמונה של ההתרוקנות הזאת, אבל גם הוא מדגיש שההתרוקנות הזאת לא הייתה מלאה, וחוגים ויחידים המשיכו לעסוק בקבלה גם בסלוניקי. גם עם ההיכרות שלהם, השיח המרכזי הקבלי בצפת, לא הייתה מלאה. זאת אומרת, יש לנו מרכז קבלי בצפת ופריפריה קבלית בסלוניקי, כן? שמקיימת כל מיני סוגים של יחסים מהמרכז הזה. למה שלא נניח שיחסים דומים לא מתקיימים בין המרכז הפילוסופי-מדעי של סלוניקי, כן? שגם הוא פריפריה לאיטליה בכל מיני מובנים ולמקומות אחרים, אפילו לספרד של טרם הגירוש, ובין הפריפריה שלו, בצפת. זאת אומרת שחרף השליטה היחסית של הקבלה בסדר היום בצפת, היא לא מתרוקנת מתכנים ומלימוד מדעיים, כן? אלא שאלה תופסים מקום פריפריאלי במסגרתה, כן? בכל הנוגע לשיחים אינטלקטואליים דומיננטיים במרחב האוסמני ומעבר לו, צפת היא בכל זאת רק עיירה גלילית קטנה. לא תמימה בכלל, אבל שולית. כן? ואני מתעלם פה מכל הקונטקסט של השיח ההלכתי, שגם תרצה אולי תיגע בהם, והם צריכים לעמוד פה בתור פיל לבן גדול בחדר, כי הם קריטיים לכל השיחה הזאת. אבל אני כבר ככה מאחר.
אז בחזרה לרחו וכדי להתחיל לקשור את הקצוות. במחקר שלי עלה, וכאן תצטרכו להאמין לי, של הנוכחות הזאת של השיחים המדעיים, שכרגע הגדרתי אותם בתור שוליים בצפת, יש ביטוי משמעותי מאוד בכתיבה של רחו. זאת אומרת, בקבלת הארי, גם בתור ידע רפואי ממש שמוטמע לתוך הכתיבה, ואולי אפילו יותר חשוב, בתפיסות, בגישות ובצורות שיח שמעצבות את הקבלה הזאת, באופנים שרחוקים מאוד מלהיות שוליים לגביה. ויותר מזה, ההופעה של שיחים אלו בתוך כתיבת רחו היא בעיקרה אגבית לגמרי. היא לא דורשת כל הצדקה, כן? היא נדמת כמעט לא מודעת ובוודאי שהיא לא מתוך עמדה פולמוסית. ובדיוק בנקודה הזאת אפשר להגיד משהו על הפרספקטיבה הפריפריאלית, כן? שבה פתחנו, שצפת יכולה להציע לנו, לפחות קבלת תארי. נחזור לאידל, באחד המאמרים החשובים והמוקדמים יותר שלו, הוא טוען טענה מרתקת. הוא אומר, דווקא השמרנות והטהרנות של הקבלה הספרדית המאוחרת, כן, שהוא כולל את קבלת הארי בתוכה, דווקא הפרטיקולריות שלה וההסתגרות שלה בפני השפעות זרות, היא זאת שמסבירה את היצירתיות פורצת הדרך שלה. את היצירתיות הזאת אידל מנגיד לקבלה האיטלקית ולפתיחות האוניברסלית שלה. זאת שלי דבריו, כן, דווקא מחתה את הייחודיות של הקבלה. אני חושב שאידל צודק לגמרי שמשהו ביצירתיות הצפתית המפורסמת, אני מסיים, חסכתי לך פתק, פתאום זה נהיה חזק, טוב. כן, משהו ביצירתיות הצפתית המפורסמת, כמו שהיא באה לידי ביטוי בכתבי רחו וארי, באמת קשור בהיעדר של הצורך להתמודד כל העת עם סוגי ידע אחרים ונבדלים, כן? עם חידוד הזהויות. ואני חושב שההתמודדות מהסוג הזה, שבה הידע מחודד והגבולות שלו נבדקים ומאומתים כל העת, מאפיינים תמיד את המרכז, זאת אומרת, את הרפלקטיביות האינטנסיבית שלו. ובאמת קבלת הארי, בהקשר שבו אנחנו עוסקים, זאת אומרת, בהקשר של מעמד השיח המדעי בתוכה, באמת לא נשלטת על ידי הפולמוס. זאת אומרת, דווקא הביטחון העצמי הקבלי, בגלל הדומיננטיות הקבלית, זאת אומרת, השוליות של השחקנים האחרים בצפת, הייתה כזאת שלא חייבה הגדרה עצמית אינטנסיבית דרך דחייה. אבל בזה אני גם רוצה לחלוק על החלק הראשון של ההצעה של אידל, ביחס להיבט המסתגר, שלא מתיישב עם מה שראינו, שמה שתיארתי עד עכשיו. אפשר כמעט להגיד הפוך. לריחוק הקרוב של צפת ממוקדי הידע המדעי, הייתה השפעה משחררת מסוימת על אופני הכתיבה הקבלית בתוכה, שאפשרה במקרה של רחו לשיחים המדעיים, ואני מסיים, לזלוג באופן משמעותי לתוך קבלת הארי, באופנים שלא מחויבים לחומרה הריגורוזית של השיחים האלה במרכזים שלהם. זאת אומרת, משהו מהיצירתיות הזאת לא נובע מתוך תחושת אוונגרד או הסתגרות, אלא דווקא מתוך שוליות. אז האם צפת היא מרכז או שהיא לא מרכז? גם וגם, המקובלים שלה באמת רואים את עצמם במידה רבה בתור מרכז, כן, נושא בשורה. אבל כמו שניסיתי להציע כאן, דווקא הראייה של ההיבט השולי או הפריפיאלי של צפת, כאשר היא נדונה בקונטקסט ההיסטורי שלה, במסגרת הקהילות המתחדשות האלה של מזרח אגן הים התיכון, היא זאת שמאפשרת הערכה טובה יותר של האלמנט היצירתי של צפת. ובה בעת היא גם מציעה לנו אולי פרספקטיבה יהודית מזרחית מעניינת, שבה במקום המיתוס החתרני והמהפכני, קורא התיגר, יש מחשבה קצת רחוקה מהמרכז ולכן פחות אפולוגטית, יותר גמישה ונינוחה, שיכולה להופיע דווקא ברגעים שבהם המחשבה חומקת מן הסדר המיישר והמבחין של סמכותו של המרכז מחדד הזהויות. ויכול להיות שהיום אנחנו מכנים את הסוג הזה של המחשבה בהקשר של השיח העכשווי והמזרחי, מסורתיות. תודה רבה.